בשבילנו זו הייתה מלחמה לא צודקת, הייתה מלחמה שבשבילה אנחנו שם, לא בשביל לשבת ולבנות ולרקוד. אנחנו שם בשביל זה שאת תבואי היום ותשאלי איך אתה מרגיש. שהדור הבא ידע שהמדינה זה אצלו דבר שמובן מאליו. לנו זה היה חלום, חלום. כל דבר שיכול היה לתרום להבאת המדינה היה צודק. יש אנשים שאומרים שדיר יאסין תרמה תרומה חשובה לכך שקמה המדינה. אז הנה הם עשו עבודה מלוכלכת שיכול להיות שהיא בנקודת השקפה לאומית או תכליתית שרצינו להשיג, עשו דבר שאפשר ניתן להשיג אותו. אני לא הייתי עושה את זה, אבל הם עשו את זה. קודם כל אמרת לך שאני הייתי, את כבר מצלמת, אמרה, טוב, רוצה לשמוע את האמת? עד היום, אף שלי בשמיים, כשהייתי חבר מחתרת, ושלקחתי על עצמי את הרול הזה, והצלחתי לגרש את הבריטים, והצלחתי לנצח את הנאצים, והצלחתי לנצח את הערבים, ואני כבש, אני, בציון כהן, כבש את רוב דרומה של ירושלים, בשבילה אפריל נכבשה דיר יאסין. וכולם התחילו לברוח, מדוע הם צעקו דיר יאסין עלינו? הם ברחו מחיפה, ברחו מיפו, ברחו מכל... הכל בגלל דיר יאסין. דיר יאסין עלינו, הפחד של דיר יאסין. לו היו אז, עוד תושב ארבע דיר יאסינים בארץ ישראל, לא נשאר אף ערבי אחד בארץ. ממה את חושבת כל הפליטים האלה במדינות? בלבנון, בירדן, בסוריה, ממה? בגלל מי? אני את יודעת בגלל מי? יש יהודי אחד שיכול להגיד זה בגללו. אני פיקדתי על דיר יאסין. ירושלים הייתי יום. והחברה האלה בני ירושלים, אתם רואים מה שנעשה פה, שרבים עולים על הראש. ופה בא בחור צעיר כמוני ועוד הורים כאלה, וחברה הולכים להבריח אותה מפה. ירושלים צריכה להיות שלנו. אז תסביר לי, למה התחלתם דווקא בדיר יאסין? לא הייתה בכלל חשיבות של השטח, אני רוצה שתביני. זה בדיוק ככה מה שאני אומר לך. זה היה או הכפר הזה או הכפר הזה, ואחר כך ללכת הלאה. איך חופשים? מתחילים, קודם כל מתחילים לטפס, ולא מטפסים ברגל, מטפסים בזחילה, שהערבים לא ידעו. כשנתקרב משהו יותר בטרה הזאת, היתרון שלנו, הענק, לא גדול, ענק, היה שאנחנו באנו ממטה למעלה. אנחנו היינו בצל, בחושך, והם היו על רקע השמיים, על רקע האור. ואנחנו יכולים לראות את הראשים שלהם מעל הגבות. לקראת כיבוש הכפר היו איזה שהם אימונים או אנשי הלכי שנכנסו, התאמנו באיזשהו אופן? לא. גם לא היה מודיעין. אז מה? לא היה, נכנסו. שמאל ימין. מצעד. הסיסמה רק בינינו לבין אנשי הלכי הייתה אחדות לוחמת. סיסמה יפה, אבל לא שקלנו שזה גובל עם שם הערבים מחמוד. עכשיו אחד הערבים שומע רשמושים שהם שמעו, שהם בלילה. קודם כל התחלנו להתקרב, השלבים התחילים לנבוח. התחילים לנבוח, זאת אומרת יש מישהו. אז אחד צועק, יא מחמוד! אחד מהחבר'ה שלנו חשב שאנשי לחי צועק אחדות. אז הוא אמר, לוחמת, לוחמת. אז מחמוד צועק, יא מחמוד, יהוד. ואז התחילה האש. אני לא יכול לפרט לך פרטים, עברו כל כך הרבה שנים, אני לא יכול לפרט לך. אני יכול להגיד לך שאני זוכר מומנטים פה ושם. בזמן שעלינו בהר, שטיפסנו בהר, אז היו כדורים מסביבנו. כך שזה מכניס אותך כבר לתוך מין הרגשה כזאת לא נוחה. במקום המורם ביותר בכפר, גם לכיוון אחד וגם לכיוון השני,
התלבש על הקומה השנייה של בית המוכתר, צלף. כל יריעה שלו הייתה בו. אני ראיתי את הערבי שמצלף עליי מהמרפסת. ולמזלי, ראיתי אותו מצלף עליי, עשיתי ככה וחטפתי את הכדור. נכנס פה מתחת הפיקה של הברך ויצא מצד שני. ואז אמרתי, אין אישה, אין איש. מפוצצים מה שיותר מתאים והורגים כל מי שיורר. היו לנו 28 מטענים של חומרי נפץ. מתקרבים לבניין, מניחים את חומר הנפץ, מפעילים אותו, נסוגים אחורה מאחורי גדר, מפוצצים את הבניין על כל יושביו, אחרי שהם פתחו באש. בית אחרי בית, בית אחרי בית, פיצוץ מעלה, פיצוץ מעלה, ואנשים בורחים, את מבינה? היה בול, בול של, של פחדים. מיד עם הפיצוץ להיכנס פנימה, כי הם בהלם. ודבר ראשון, לדפוק צורות ימינה ושמאלה. אני זוכר שהמפקד אמר לי לזרוק רימון לתוך, לתוך אחד הבתים, שירו משם בלי, בלי הרף. אני לא זוכר אם אני עשיתי או שמישהו הקדים אותי וזרק את הרימון. אני... קשה לי לזכור מה שהיה. מאוד יכול להיות שבבית יש אנשים, לא? אני אומר לך שלא, נשים, נשים וטף. נשים פצועות וגברים, בטח. אנחנו גם זרקנו חומר נפץ. אנחנו לא, לא יכולים להגן. אי אפשר לדבר. לומר לך שאנחנו לא, לא, לא ירינו? ירינו. מה אני אגיד לך, כמעט בכיתי מרוב תדהמה על מה שראיתי. מה, מה זה? מי ראה אז עשרות הרוגים? יהיה נשים וילדים מרוטשים, זה, זה רימונים לתוך בית. אין דבר מזעזע היה. איך הם נהרגו בעצם? מה זאת אומרת, נהרגו? יושבים בחדר, משפחה, אתה זורק פנימה רימון, אז מה הפלא שהרימון קורע אותם? זה היה דבר נורא. מה אפשר היה לעשות? אתה זורק חצי קילו חומר נפץ לתוך בית קטן, בתוכו יושבים, זה יושב את המשפחה. אחד ירה מהחלון. אחד ירה מהחלון. אז התפרצו ו... זה מראה שאפשר לראות אותו, את חושבת. שלום. אני מחפשת את הצלומים מהטבח בדיר יסין באפריל 48. לא, לא תגיד. לא נראה לי שאם תמונות של טבח גם ככה את לא תראי. למה? ככה? כי זה סגור לציבור. מי את? אני עובדת על סרט בנושא ואמרו לי שיש תמונות. יכול להיות, אבל אני כבר אומרת לך שאת הצלומים של טבח ודברים כאלה אנחנו לא מפרסמים. אבל יש חוק שאומר שאחרי 60 שנה ארכיונים נפתחים לציבור, לא? נכון, אבל זה חומר צבאי, ולא הכל פתוח, לא הכל פתוח לציבור. אבל אנחנו... למה? מאיזה סיבות? מה יש שם? מבחינה ביטחונית. אבל אני לא צריך את התמונות, אני ראיתי את הטבח. וזה אני, האיש הלדי צילם. את התמונות ראו אחרים. והטבח היה הרבה יותר גרוע מאשר התמונות. כי התמונות היו שחור לבן, וראו את צבע הדם. הם לקחו והעמידו את זה 10-15 ערבים בשורה על יד קיר. גברים, נשים וטף ירו בהם ככה. בתוך בית? בחוץ. הם נשים שירויות. יש אנשים לא ירויות, יושבות בפינה ובוכות עם ילדים אצלם שאחד או שניים כבר ירו בו. ומה קרה עם התמונות האלה? אני לא יודע. שמעת על מה? אני לא יודע. אני חייל ממושמע. לא שאלתי ואני הנחתי שהאינטרס הציוני הוא להחביא את זה כמה שניתן. למה? מפני שזה טבח. ויהודים עושים טבח,
זה מעשה זוועה. אז לשם מה צילמת את זה? בשביל שאנחנו נדע מה קרה שם. מאיר, אתה מתרגש לחזור לכפר? איך אני רואה? מה קרה שם? אני כבר לא הייתי שם הרבה זמן. שירות הידיעות של ארגון ההגנה ייתר את זה שהעצב והלחם רוצים לכבוש את דיר יסין. אז אני אמרתי להם, אני אכנס איתם. ומה ראית כשנכנסת? כשהם שלטו כבר בכל הכפר, שהעצב עברו מבית לבית. ואיפה שהערבים לא ברחו, הם דאגו לזה שהם יעברו לעולם הבא. חרות. אז הם עשו שם טבח. כשהתברר מה זה, אז ההנהגה שיש... הפוליטית שלנו אמרו לחסות את זה, כי זה ביזיון גדול. כשאני הגעתי לדיר יסין, דבר ראשון שראיתי, ראיתי דבר משנה, עד היום לא אשכח את זה, היה שם עץ גדול והיה קשור אליו, זה כתוב. בחור הערבי, והעת עד היה אחרי שריפה. צרפו, קשרו אותו וצרפו. אני צילמתי את זה. וגם הבן אדם היה חרוך? את יודעת מה, לא יכלתי להסתכל. אני ראיתי את זה, צילמתי וטסתי משם. ממש... אבל תקף אמרו לי, תראה, תצלם... לא לרדתי למחצבה לגמרי, אבל מרחק של כמה עשרות מטרים צילמתי, ראיתי שם יושבים אנשים, גופות, משהו כזה, כן. אז מה רואים בתמונה שצילמת במחצבה? בתמונה, אני אומר לך, ראו אנשים שוכבים, אנשים יושבים ככה, צמודים לקיר. וזה מה שהזיכרון שלי, כן. קשה, קשה להידחר בדיוק, כן. זה גם היה... הייתה תקופה שמחקתי את זה מהראש. ואתה זוכר מה קרה עם התמונות האלה אחר כך? לא יודע כלום. אני שאלת... ראית את התמונות האלה אחר כך? פיתחת אותם אי פעם? ראית את הפיתוח שלהם? אני לא פיתחתי, לא, מה פתאום. נתתי את הפילים לפיתוח, וזה נגמר הסיפור. לא, אני, התמונות אצלי בראש, ולא יותר מזה. כשנגמר הקרב, חוץ מכל הגופות, מצאתם גם אנשים חיים? היו אנשים חיים, כן, מצאו שם אנשים, לא הרבה, וריכזו אותם. והיו האשמות שכאילו ירו בהם בגב, ואחרי הקרב, זה הכל שקרים ששייכים לנושא הסתה, לקחו אותם מדיר יסין את אלה שמצאנו חיים, והעברנו אותם לדיר יסין. אז למה בעצם דיר יסין הייתה... מה שהיא ניתה. זו שאלה טובה. היו שתי מסעיות, נדמה לי. וכשיקורי ניצחון, אז הסתובבנו איתם קצת בעיר, ברחובות ירושלים. כי היו מחיאות כפיים, חשבו שהנה, אנחנו תפסנו כאן, זה בסך הכל היו נשים וילדים. אבל תושבי ירושלים ראו ערבים, אז הם לא ידעו... מה טבעה, מי הם, מה הם. ראו ששבועים, תפסנו שבועים. אז זה עודד אותנו לעשות עוד סיבוב לפני שמגיעים לעיר העתיקה. וכך היה וכך עשינו. הם עלו בלי שדחפו אותם. אני מתאר לי שלא עלו ברצון. אם היית שואלת אותם, אתם רוצים לעלות או אתם רוצים לרדת, הם היו אומרים, רוצים לרדת. אבל הם עלו. עד עכשיו את יכולה לשאול אותי על איך היה הטבח. אז מחר הבטחתי לכם בהתחלה שאני לא טמבל גמור. המסקנה היא שלא היית, לא היה טבח, לא היה הרג, לא היה קטן. איך אתה כל כך בטוח בזה אבל? מכיוון שאם אתם לא מסכימות איתי, אבל אם הייתם מסכימות איתי שבדיר יסון לא נהרגו יותר מ-14 ערבים בתוך פעולה, שנהרגו שם 5 יהודים, אז זה פשוט... כי הסיבה לא הייתה להרוג ערבים. מה התכוונתם לעשות עם הכפר? הלאה! כפר שני! אז מה עושים? יש אוכלוסייה, יש אנשים. לא משאירים אותם שם. מה עושים? הלא העברנו אותם. ומי שלא הולך?
אין דבר, מה, יורים, מה זה, מי לא הולך? כולם הלכו. מה איתך? מה השאלה שלך? אחד לא הולך, אז יראו בך. אולי מישהו תנגד וגם כן יראו בו, יכול להיות. אני אגיד לך שהיינו שם בקפות של משי. היו שבועים, היו נשים לחוד וגברים לחוד. פתאום אחד בשם רז, מחולון, הוא כבר מסכן, הוא יצא מדעתו, הוא לא מתפקד כבר. פתאום הוא רואה אחד עם נעליים של גבר ולובש שמלה. אמר, חבר'ה, זה לא אישה, זה גבר. כשהורידו לו המסך, ראו שזה גבר זה. אז המפקד היחידה שהוא היה מפריד, הוציא אותו הצידה. אני עמדתי אחרי המחבל הזה, הוא אומר לי, שטייר, תזוז הצידה. זז הצידה, נתן לו 3 כדורים בראש, חיסל אותו. אני זוכר, המוח שלו 7-5, תזכר. הייתה לו חגורה שחורה יפהפייה פה. אחר כך, במקרה, אחד החברים צעק, חבר'ה, לפני שיקחו אותו, אני רוצה להוריד לו את החגורה השחורה. הוא הוריד לו את החגורה השחורה לקו שלו. החגורה יפהפייה הייתה. הוא היה ראש כנופיה ככה, רחבה, חגורה, יפה הייתה. הוא לקע את החגורה שלו. באותו רגע הבנת שאתה הופך את האנשים האלה לפליטים? שאתה הופך אותך ואותנו בעצם לכובשים? לא, לא חשבתי על עד היום, אבל בהחלט כן. כי לא הייתה שום דרך אחרת. הרחמנות הזאת שאני מאוד בעד, והחמלה הזאת שבשבילי זה ערך בחיים, היא לא במקומה. אני לא מבין למה. אני מבין בדיוק מה שאתה אומרת, אני לא מבין למה זה קורה לך. זה גורל של מלחמה. אני... אתה כועס עליי עכשיו? לא, לא, להפך. וואלה, לא, אני, צר לי, אני יודע את זה לבד, אני לא צריך אותך בשביל לדעת שאנחנו, מנקודת ראות שלנו, פיקששנו את גידול הילדים שלנו. זה פשוט לא ייתכנת. ואני גם יודע למה. למה נכשלנו? כי לא הצלחנו להסביר לילדים שלנו מאיפה הם באו. איך, מאיפה הם נוצרו. איך הם קיימים בכלל. המון המון ערבים היו, המון, עד שאספנו אותם. זה לקח יומיים עד שאנחנו סילקנו את הגופות. מה זאת אומרת סילקתם אותם? מה לעשות? לא, למה פחדנו שיבואו, יצלמו וילחלחו את השם של הזה, מבינה? רצינו להעלים אותם. החבר'ה לא חיפשו הוראות, חיפשו פתרון, לקחו פח של נפט, שפכו פח של נפט והציתו את הפיות. ואז הזוועה הנוראית שהייתה לפני כן הפכה להיות זוועה אמיתית. היה חם מאוד. הגוויות צהבו וצבו, התנפחו, ואיברים שלהם פתאום התרוממו ונשארו תקועים באוויר, רגל, יד, ראש, והסרחון, והאשן, לא היה, אפילו רמץ לא היה, כי הגופות לא נשרפו, הם רק נכחו. זה היה משהו נורא. ובלילה נשארו עוד גופות. אני ישנתי בחדר גדול עם 30 הרוגים. את מאמינה דבר כזה? היום אני אומר, מטומטם, איך אתה הכנת עם 30 הרוגים? אתה ישן כל הלילה. עם 30 גופות? 30 גופות הרוגים, כן. אני ישנתי בתוך החדר הזה, בעיניים שלי. אני ישנתי בתוך החדר הזה. זוכרים את הפרצופים שלהם, של אלו הרוגים, אני זוכר אותם. עד היום, כן. היו חלק עיניים פתוחות וחלק עיניים סגורות.
וכל מיני הוויות על הפנים שלהם, וכל זה, אני זוכר את כל זה. אתם מעלים לי דברים שהיו פעם, אני לא יודע אם הלילה אני אישה. וקשה, קשה החיים האלה. אימג'ים של, של הרוגים? שאת מתכוונת לזה? לא נחרט בזיכרוני. קשה לי להגיד לך על, על מומנט מסוים של הרוגים, אני לא, לא יכול לשחזר את זה. בכניסה לדיר יאסין, אתה רואה ערימה של גופות חרוכות, אתה רואה פעם ראשונה, אתה רואה אנשים פחמים. יותר קלאסמר, זה לא היה מראה מלבב. ושבצד עומדים אנשי האצל, חלק מהם מקי, ואתה רואה בין אנשי האצל אחד שאתה מכיר, אז בכל אופן, זה כבר נתן לך איזושהי מכה. בדממה. דממה שלא... אני לא יודעת, מי שלא היה שם לא יכול להבין איך עם כל הפצצות שהיו לפניכם, כל מה ששמענו, פתאום שקט מוחלט. ואז מתברר, אז מתברר שמה שהאצ"ל לא מוכן להמשיך, הוא לא היה מוכן לגמור את העבודה, היה צריך לקבור את המתים. זהו. מפני גופות. ואת רוצה שזה לא ישאיר טראומה על ילדים בני 17. עשו קברים לקבור את האנשים. אז קברו אותם שם על יד גדר כזו, על יד טרסה כזו, גברו. שם אני הייתי, ושם היינו מביאים את הגופות. היה בית מלא גופות, דנו לשם, ראינו שזה המון גופות. הוא אמרו לו שהמול צריך לבוא לכמה דקות. אז היו שם חבר'ה של, של ההגנה עם, עם חומר נאי ונפץ, ופוצצו את הבית הזה. אז אני רואה את התמונה, כיוון שאף, אני חושב שאף שם, אף שם איזה חלק של בן אדם, רגל של בן אדם באוויר, אבל אני לא יכול להישבע על זה. תשמעי, זה לא היה נעים כל העסק, ואני גם לא נעים לי כבר לשבת פה ולקשקש על העסק העניין הזה. זה לא נעים, אבל זה היה. באחד הבתים, בצד אחד, על אחד הקרים, ישבה אישה מבוגרת מאוד, הייתי אומר אפילו סקנה, עם הראש שמות, והיה ברור לי שהיא לא בחיים. לפתע אני שומע רחש מתחת למיטה נמוכה, ואיזה כאילו תזוזה, חשבתי בעל חי, בעל חיים כלשהו. ואני מסתכל, מתכופף, מסתכל, ואז מתגלית לי תמונה שאותה לא אשכח כל חיי. ילדה אולי בת 5, אולי 6, מחובצת, מחורבלת, מרועדת, ראיתי את הרעדה שלה בכל גופה, מחובצת בפינה הכי רחוקה ש... שמתחת למיטה. בית אחד נכנסתי, את זה אני יכולה להעיד, אני פתחתי את הדלת והייתי צריכה להחזיק כך כי ראיתי אישה קרוטת ראש יושבת על כיסא, אבל יותר מזה אני לא יודע. אני כל כך... יהושע ראה את התגובה שלי, אומר, את חוזרת לבסיס וזה דבר שלא עוזב אותך, את יודעת מה זה פוסט טראומטיק שוק. זה לא שאת זוכרת את זה, את חיה את זה. ולכן אני עוברת את הדברים האלה, זה משפיע עליי באופן פיזיולוגי. השתדלתי לדחוק את זה הצידה, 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 וכמעט לא חשבתי על זה. זה דבר אחד. זה עד עצם היום הזה שאני מדי, בכל אופן זה חוזר אליך מדי פעם בפעם. אבל זה כאילו לא, איך אומרים, זה כאילו נמצא בכלל באיזשהי עולם אחר שהייתי שייך לו ואני כבר לא שייך לו. זה מין פרק נפרד.